יציגו רק נתונים שאינם חושפים מידע אישי. טוב, תודה חברים, אני מבקש כבוד הרב בואו להצבעה. אני מבקש, חברים, להוריד את הנושא מסדר היום. מי בעד להוריד את הנושא מסדר היום? מי נגד? מי נמנע? תודה רבה. הצעה לסדר יום מספר 2. אני מבקש לקבל החלטה שהמועצה המקומית תבחן חלופות למצב זה ויבחרו הסעות תלמידים שעומדות בכללי הבטיחות, והכל כדי לשמור על חייהם של תלמידי זיכרון יעקב, המושבה. אוקיי. לפני שאומר משהו בנושא, אני מבקש להוריד את הנושא בסדר היום. מי בעד להוריד את הנושא מסדר היום? מי נגד? זה על אחריותכם, מי נגד? יופי, תודה. אבל בכל זאת, אני בא אם אנחנו מקיימים דיון, אז נקיים דיון. אין, אנחנו לא. אף אחד לא מקיים. תחליט את החברים מקיימים וחברים שלא יושבים בישיבות הנהלה. אני מאוד רוצה אותך. חברים, אני מבקש להוריד את הנושא מסדר היום. מי בעד להוריד את הנושא מסדר היום? מי נגד? מי נמנע? תודה רבה. אנחנו עוברים.